תאמינו מה מצאתי פה באמצע רחוב רוגוזין באשדוד, זה משהו מטורף. רוגוזין 11, פתחנו את הסניף החדש שלנו, הולך להיות ממש מגניב, בואו איתי לראות את החנות. שוקולדים מכל העולם, דברים הכי איכותיים שקיימים. יש לנו את הדברים הכי נדירים, כל הטרנדים, גומי גדולים, המבורגרים גומי, דברים מיוחדים. יש לנו פה מחלקה של ימי הולדת, כל הקינדרים והפררו והנוטלות. נדי, בוא תיכנס, תראה איזה פינוקים יש פה. זה אהוב עליי, הרליש. כל הסוכריות גומי ושוקולדים במשקל ומארזים ודברים חמוצים. בואי איתי נדי, יש לנו פה את כל הגלידות במבצעי קיץ מטורפים, גלידות של מגנום ב6 שקל ו40, קראנץ' 6 שקל ו40 אגורות, קראנץ' ב6 שקל ו40, מגנום 6.40, ארטי קרח 14 יחידות ב10 שקלים ו90 אגורות, כל הכיתה תקנה ארטי קרח בגרוש וחצי. יש לכם פה מלא סוגים של עוגיות, חטיפים, עוד מחלקה קטנה של ימי הולדת, סוכרות גומי בכל המשקלים, בכל הגדלים, עדשים, הכל ימי הולדת, מחלקה ללא תוספת סוכר, מחכה לכם